חבר'ה, רבותיי, נדבר טיפה על כדורגל, כן? אפשר, נכון? מרשים, מרשים לי. זה בערך אותם דברים שמענו על אירוויזיון, אבל בסגנון של כדורגל. כי אז רק נבקש מהקדוש ברוך הוא שנאמר דברים טובים ונכונים, אדוני שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. כי אתם רואים שאנשים לומדים תורה וזה, ובזמן הפנוי שלהם, נגיד, בוא נדבר על תלמידים. בהפסקה מיד רוצים לנשום לרווחה ומדברים על הדברים שכולם מדברים, שזה נאמר אירוויזיון או כדורגל או דברים אחרים שהם יותר, נקרא לזה, כאילו נמוכים. כאילו! אבל אנחנו יודעים שהשם נמצא בכל מקום. גם במגרשי הכדורגל. עובדה, אומרים שם יש אלוקים. לא סתם אומרים יש אלוהים. פוקחה זה מהים הדבר. צריך להגיע למצב שאומרים יש השם. י' כ' ו' כ'. אבל יש אלוקים, מה זה? הוא באמת יש אלוקים. הוא נמצא בכל מקום, במקומות הקשים גם ביותר בעולם. הטמאים, הכל. מלוא כל הארץ כבודו. הוא ברא את הטוב ואת הרע. את הספירות ואת הקליפה של הספיר. אבל רציתי לומר משהו על אמרנו שעם ישראל נמשלו פעם אחת לכוכבים, פעם אחת לאפר. לפעמים הם ככוכבים גבוהים וחכמים ופילוסופים, ולפעמים הם באפר. משתחווים לאבק של הכפות רגליים. באמת העולם הזה של כדורגל, בדיוק כמורה ללשון הסברתי את זה באיזה שיעור, שזה אלחם, בסיסים, כדור פלוס רגל. בסדר. אבל צריך לעיין בדניאל, שמדבר על זה שההיסטוריה בנויה, נבוכדנצר, חלם על פסל. אני אגיד לכם את זה או שאני אדלג, אני לא יודע אם אתם יודעים או לא יודעים את זה. שהפסל היה ראש מזהב, הידיים מכסף, הבטן מנחושת, הרגליים מברזל. והכפות רגליים, ברזל מעורבב בחרס. איך כתוב שם? פרזלה מערב בחשף תינה. כל מילה בדניאל זה שבוע לימודים. זה כמו תרכיז של פטל, תוסיף עליו מים, יש לך הבנה של החיים. זה תנ"ך. ואז אתם יודעים, שם הראש זה היה נבוכדנצר, תחילת ה... סדר המלכויות בעולם. הידיים זה פרס ומדי. הבטן זה יוון. וגם היריחיים. אבל השוקיים זה מלכות רומא, שהם חזקים מאוד. אני לא נכנס לכל הפרטים. והקרסוליים שם למטה, פרזל המערב בחשף תינה. ברזל מעובב עם חרס. זאת אומרת, בגדול הכוונה היא שהעולם הנוצרי, העולם המוסלמי שמשול לחרס, יתערבב מלשון ערבים. אם המערב, מערב, מעריב ערבים, באמת אנחנו רואים שזה קורה. אני, זה צריך מילוי של שעתיים, מה שאני אומר עכשיו, אבל רק דילגתי כדי להגיע לכדורגל. כי הרי הנושא הוא כדורגל. והיום אנחנו נמצאים בהיסטוריה בסוף, שזה משול לרגל. ההיסטוריה התחילה עם ראש, יורד, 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 רגל. ולכן, כמה שיקימו ישיבות ואוניברסיטאות, תכלס רוב העולם והכסף הולך לנגיד ביטחון, אבל כדורגל. מה קרה? בשביל איזה משחק? לא בשביל איזה משחק. יש משהו בתת מודע העולמי שעובר על פי תוכנית של דניאל כתב, ובסוף הוא אומר שם, מה יקרה לרגליים האלה? תבוא אבן קטנה, זה משיח צדקנו, תיתן מכה לרגל והפסל ייפול. האבן של דוד בגוליית הייתה במצח, אבל האבן פה של משיח תהיה ברגליים. כי האנושות כמעט ירדה למשהו חיצוני מאוד של טכנולוגיות זה? לא, עזוב טכנולוגיות. כדורגל מאוד מעסיק את האנשים. שאלתי תלמידים, תגידו לי, יותר משנים למד את התלמידים, אני גם לומד מהם. תגידו לי, למה זה מעניין ולמה זה מעניין יותר מכדורסל? אז מישהו אמר לי, תשובה שלי היא תלמיד פשוט מאוד. זה הרבה יותר יצרי. וואו, אהבתי את זה מאוד. כדורגל יותר יצרי מכדורסל. כדורסל יותר מסוגנן. כן, אמת. הרבה יותר יצרי. מלחמה. במקום לראות מלחמות של גלדיאטורים או דברים קודמים שרצחו, אז גולים. העולם מתעדן אחרי הכל. אבל זה, כל זה אומר, מסביר למה האנשים, גם בבת הספר, מה זה דתיים ותורה, תורה כל היום, רק יוצאים להפסקה, כדורגל. היה מה זה בית ספר מסתדר עם 10 דקות היו לומדים תורה?
45 דקות שיעור, היו משחקים כדורגל. איזה שקט היה, איזה... סתם, אני הופך את היוצרות, כאילו. כי אתם מתעניינים בזה, כל... אנחנו משחק 3 שעות, ילדים בכיתה א'. מה בדיוק מעניין בזה? מעניין מאוד. צריך להאמין ולהבין שזה יש פה איזה תת-מודע עולמי. יש לנו לא רק נפש, נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, ונפש קולקטיבית, ונרנחי קולקטיביים של כל האנושות. מה קורה פה? הגיענו לסוף, אנחנו עכשיו ברגליים. כן, אז הוא אומר שם ש... כן, רגל זה הרגלים, זה... כן, אומרים להקנות הרגלים לתלמידים. זה לא בדיוק החינוך האמיתי. החינוך האמיתי זה להקנות יראת שמיים, וממילא הבן אדם כל שנייה נתונה הוא שואף לטוב. הוא רואה משהו לא טוב, אז לא. אבל אנחנו במצב של הכלים התגברו על כמה כלי על יוצרו בכלל היום. אנשים עסקים בהלכות, בהרגלים, אם זה לא מסתדר להם, ולפעמים זה כבר טכני מאוד, כבר אתה לא רואה את העירת שמיים ואת עבודת השם שם. אתה רואה טכנאים. כמו בהייטק, טכנאים בהלכות. אבל איפה זורם האדם? העירת שמיים, עבודת השם, ההתרגשות. זה בשורשים, זה כשלומדים יותר תנ"ך ואמונה, אבל בסדר. בוא, אני אומר, קצת חרגנו, הרגל והרגל זה מצב לכאורה פחות וירוד, אבל זהו, זה הסוף. עכשיו זה עוד מעט יהיה הנעליים, הפרסות, הציפורניים, נגזוז ציפורניים, ואז יגידו, וואו, איפה הגדולה והקדושה? כי הרי אומרים בקבלה שהסוף, הרגליים של, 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 של ספירה קודמת, כבר, הרגליים שלהם כבר בכתר של הספירה הבאה בתור. כמו שמסבירים שהרגליים של מה שנקרא לאה, בכתר של רחל. טוב, זה מושגים קבליים, זה לא. אבל זה נוגע, כי למלכות יש כתר. בכל, לא. צריך להתבונן בדברים האלה. מי שרוצה שיעורים בעומק ממש בקדושה, זה נפלא, אני אשמח מאוד. אבל צריך להראות למה זה כן בסדר, ולמה זה כן קורה, וכן זה צריך להיות, ולא לשדר כל הזמן לתלמידים. שאתם רדודים, זה קורה בגלל שהלימוד שאתה נותן, כבוד הרב או כבוד המרצה, לא כזה עוצמתי, לא כזה מעניין, לא כזה, אולי מעניין, אתה מסביר משהו בהיסטוריה, אבל לא רואים שם את דבר השם, כבוד השם, ונגלה כבוד אדוני וראו כל בשר יחדיו כפי אדוני דיבר, כי אז אפוך אל העמים שפה ברורה, לקרוא כולם בשם אדוני לעובדו שכם אחד, אומר צפניה, פרק ג' פסוק ט', זה עוד לא נהיה הקטע הזה, זה עוד לא ברור, מה זה הדתיים האלה, מה זה התורה, כמה שזה יתקדם וישתכלל עדיין, מה, זה של הבית כנסת, לא, מה... רבנים זה רק כשמישהו נולד או מישהו נפטר, מה? זה לא ככה. אנשי התורה הם אנשים חיים, זורמים, משחקים, אוכלים, שותים, והם בני אדם, ויש להם מידות טובות וגם מידות מקולקלות שהם צריכים להתגבר עליהם. ומי שיתבייש להגיד את זה, שיגיד את זה. וכולנו בני אדם, אנחנו רוצים לתקן את עצמנו, כי יש לנו מנהל אחד למעלה. שזה הקדוש ברוך הוא, ואנחנו מתים לשמוע בקולו ולהבין ולא תמיד מבינים מה אנחנו מחפשים. אז כולנו אותו דבר. יש איזה נבואה בישעיהו פרק כ"ד, והיה כעם ככהן, אין יותר מעמדות. אלה החכמים, אלה לא. המון העם ילמד את הרב. הרבה פעמים אתה רואה רב נותן שיעור. רב, אני אוהב להגיד צדיק, נותן שיעור. והוא בעצם לא מדייק, והציבור מלמד אותו. זה מה שצריך להיות. חוכמת ההמונים, אתה בא ואומר שיעור, לפעמים אני אומר שיעור לא מספיק, גם לי לא, עד הסוף. שייפתי את כל הפינות, ופתאום הציבור אומר לך דברים מדהימים, שכתובים ברד"ק, שכתובים בארי הקדוש. וואו, מה זה כוח של ציבור? אתה המרצה והם הקהל? הפוך. הם המרצה, 6,000 איש, ואתה הקהל, איש אחד, שמסתכל להם בעיניים ולומד מהם. צריך קצת לשחרר את ההרגלים האלה של... כל הסגנונות של השיעורים שיש נושא ויש אחד שמדבר והשאר מקשיבים לו וחייבים... זה לא בדיוק. אם הוא דומה למלאך השם צבאות, כן. אבל הכל פתוח ללימוד ולבירור. לא, כן. צריך לחזור לכללי, אבל אתה יכול ללמוד מהציבור. תיפתח אליהם. אז זה הכדורגל. אני מקווה שקלעתי. לאיזשהו משהו אמיתי, ועוד צריך לשכלל את זה.
ולראות איך שבכל דבר שעם ישראל עושה, אם הם לא נביאים, הם בני נביאים. תיזהר מהם. תיזהר מהמנהגים שלהם. הרבה פעמים גם אתה רואה אנשים צוחקים, והמנהג הזה מיושן, וזה תיזהר. אם הם לא נביאים, הם בני נביאים. טוב, נעצור כאן כרגע. אז יאללה, לעבודה.